אמרתי לכם, אין פה בוגד אחד. יש פה שרשרת של מכירת עם ובגידה. זה לא הבגידה, כי הם תוכנתו מהרגע הראשון ל-73 שנה ועד 20-30 לחסל, חס וחלילה, שידתם, את מנידת ישראל. את מנידת ישראל שטוב שיחסלו, כי המנידה הזאת היא עשתה את שלה. את עם ישראל אי אפשר לחסל. אי אפשר לחסל את עם ישראל. בבת עינו של בורא עולם, עם כל הכישופים, עם כל הדברים, אתם רואים את החוזק, את העוצמות שיש בעם הזה, את הכוחות שיש בו. וזה עולה על הכל. עם ישראל לא הערב רב שבתוכו, לא הפוליטיקאים, לא הראשי ערים, לא כל המסביב, לא, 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 לא. אלה ערב רב. גם רבנים למיניהם, גם זה לא אלה. העם הפשוט, העם האמיתי מתגלה במלוא הדרו ובמלוא עוצמתו, דווקא בזמן הזה של הבירור הסופי, של הבירור הגדול מכולם. וכדאי מאוד, באמת כדאי מאוד, שהאנשים ייקחו את עצמם למקום הזה של קודם כל אחדות, לא של ביחד נתפצח. הביחד נתפצח הזה, זה בא לחסל אותך. ביחד עם מי? איתם שיחסלו אותך. ראית איך מכרו אותנו פה. אנחנו נמכרנו, מי שלא קולט, אמרתי קודם, אני חוזר על זה, הוא לא עיוור. עיוור, יש לו מלא חושים שעוד עובדים. הוא לא רואה, שומע, מריח, מדבר, מקבל תגובות, יודע מה הולך. זאת אומרת, מה זה? אז זהו, הגיעו ל-50 שערים של שערי תומה. הגיעו, אבל זה לא צריך להיות מטריד אף אחד. יש סוף לכל דבר טוב וכל דבר לא טוב. במקרה שלנו, המוטציה הזאת שבנו פה, שבארץ אחת יש לפחות 3 מדינות. יש פה. יש מדינת תל אביב, יש מדינת חרטסטין, ויש עם ישראל. ויש עוד כמה בדרך. עם ישראל שונה מכולם. תדעו, הוא שונה מכולם, הוא אחר, הוא לא שייך בכלל לכל מה שקורה פה. הוא פשוט בעל כורחו כאן. וכדאי מאוד לעורר גם את אלה שהם מתפללים, והם פשוט כתוב הרי שיש הרבה שמתפללים, אל לא יושיע. אז כדאי לדעת מי אלה שמתפללים אל לא יושיע, ומה זה אל לא יושיע. כי הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כשאתה אומר, הוא זה המושיע ששולח את המושיע. זאת אומרת, אומר, אני שולח לכם את אליה, ויחד עם זה אליהו הנביא, ואני יחד איתו שולח את בעזרת השם את המשיח. זאת אומרת, המצב הראשוני והעובדתי יהיה שקודם כל מי שמצפה למשיח, יותר נכון שיצפה לאליהו הנביא. אליהו הנביא הוא ההבטחה האמיתית, ולפי המדרשים משהו יעבור אליהו הנביא בתקופה הזאת, הוא לא יהיה פשוט. בשלב הראשון יהיה הכל הפוך ממה שהיה בשלב הקודם, בשלב הראשון של ההתגלות שלו כאן. כי בהתגלות שלו, כשהוא שימש כנביא, איזבל ואחאב, הוא בעצם נלחם בנביא הבעל, ו ניצח אותם. המדרש אומר שבתקופה הזאת של
הגאולה, שתהיה לו בעיה, והוא לא כל כך מהר יצליח לנצח אותם. ולכן אחד הדברים אומרים שהר הכרמל, השם יעשה נס ויעביר אותו לירושלים. ושם תהיה בעצם המלחמה האמיתית, כי הר הכרמל מסמל משהו גדול מאוד בתקומה של ישראל. היום, בכל המקומות שיש בהם קודש, כולל הר הכרמל, מתבצעות העבודות, העבודה זרה, עבודת האלילים, עבודת הקרבת הקורבנות, גם במערת צדקיהו שהביט מעבר לכביש של רוקפלר, שזה אבי אבות הטומאה, השתלט שם על כל השדר, יש מנהרות, עולם שלם עובר מתחת. אתם לא יודעים, אתם גם לא שמים לב, כי כולם שמים אותם במרדעת. מה זה מרדעת? זה מה ששמים לחמור או לשור או לסוס שחורש, שהולך, אל תסתכל ימין ושמאל. תזכרו, כשאתה נוסע היום לירושלים, אתה תלוי בתחבורה ציבורית. היא יודעת איפה להוריד אותך, ואתה מתוכנת שרק היא תוריד אותך. אתה לא תלך ברגל, אתה לא תעשה שום דבר שאתה תחפש ותחפש לראות מה נעשה באמת בעיר. אתה כולך, או לוקחת אותך רכבת, או אוטובוס, או המונית, או הרכב שלך. כולם מתוכנתים לנסוע בשבילים סגורים, מעגלים סגורים. אז מה זה שווה? אתה לא מפתח דעת, אתה לא רואה בכלל מה קורה בצדדים. אתה נוסע עכשיו מירושלים לתל אביב. אז מה אתה רואה בדרך? מחסומי ראייה, מרדעת. אתה רואה חומות, אתה רואה תלוליות אפר, אתה רואה עצים, ואתה לא רואה מה יש מעבר לזה. בחיים גם אתה לא חשבת מה יש מעבר לזה, כי הרחיקו אותך מהבורא, הרחיקו אותך מהאדמה הקדושה. סללו אותה וקוראים לה נג'לן, זאת אומרת לא ארץ הקודש. היא הופכת להיות למשהו שמתחיל בנון, אמרת שהרי הנון, והנון סופית. ובאמצע זה דל. מי שקורא לאדמת הקודש דל, אז המוח שלו לא רק דל, הוא מוח דל, זה מה שנקרא מחדל. לכן, חייבים להבין, כל מה שקורה סביבך הוא לרעתך. כל מה שקורה סביבך. הוא לא רוצה את ביטחונך, והוא לא רוצה, הוא רוצה לקחת, אתה משועבד היום לכל דבר ודבר. וכל מה שרוצה הצד השני הוא להנציח את המצרים של היום, להנציח את הפרעה של היום. גם שקראנו אתמול ביום שבת, ויהי בשלח פרעה. זה איפה שכתוב בתורה מיוחד בפתיחת פרק, ויהי לשון צער, לשון שבו יש אבל גדול, צרה גדולה לעם ישראל, ויהי בשלח פרעה. הרי אם היה בשלח פרעה, צריך להיות שמחה. למה לא כתוב ויהי או לא ויהי? עם ישראל יוצא, ויוצא משה ושולח את עם ישראל לחירות. לא כתוב כך, כתוב ויהי בשלח פרעה. מי שלח אותנו? פרעה. אז אנחנו עד הרגע הזה בידיו, כי הוא זה שלח אותנו. הוא גם אומר, כי ראה תחת נכם, זאת אומרת, הרעה היא, אתם הולכים למקום רע. אתם לא יוצאים עדיין לגאולה. והוא אומר, נבוכים הם, סגר עליהם המדבר. זה עכשיו קראת, זה לא... ואנשים שרו את שירת הים, אבל כתוב, אז ישיר משה, זאת אומרת, בעתיד הוא ישיר. כרגע הוא רק עובר חוויה. ותשימו לב, כששלח פרעה את עם ישראל בים, אתם יודעים איך זה היה? זה היה שביל בים שנכנסת בו מהצד של מצרים וחזרת בצורה של חטא. הלכת ככה, עשית שמאלה וחזרת לאותה נקודה שממנה יצאת. אף אחד לא נותן את ליבו על זה.
אז אותו, אבל אני מעלה את זה בשיעור ובשידור. זאת אומרת שתבינו שבשלח פרעה ושירת הים זה בלוף. כי מה היה פה? בעצם חזרת לאותו מקום, זאת אומרת, אנחנו כולנו תמיד חוזרים לאותו מקום שיצאנו ממנו. זאת אומרת, ועד לא הגעת למצב של שירה. כי המצב של שירה זה המצב הניסי, האולטימטיבי, שמגיע לנו בזכות ולא בחסד. כי אדם שנעשה לו נס, בוראים לו מזכויותיו. כאילו, אומרים לו, תשמע, זה כמו תוכנית חיסכון, לוקחים לך את כל המצוות. אבל יש נס שנעשה לך, לא בגלל שאתה שמרת או ענית על המצווה הזאת, אלא הנס שלך הוא קולקטיבי של כל עם ישראל. כי כתוב, במצרים נסים לקראתו. זאת אומרת, זה משהו פה הפוך. מה יש בנס הזה? קודם כל, מצרים נסים לקראתו, זה ניסים, מעשה ניסים. איפה ניסי ניסים שלנו פה? זאת אומרת, שמצרים נסים לקראתו, זאת אומרת, זה כבר יש פה ניסים. כי כשאתה מישהו רודף אחריך, אתה נס ממנו, לא לקראתו. זאת אומרת, אם אתה נס, והוא בורח לתוך הים, המצרי לאן ברח, נסים לקראתו, לקראת הים. אז עכשיו, מה היה פה המצרי? הרי כל המלחמה פה זה כישוף, גם כמו שיש כישוף היום, היה כישוף גם אז. רק אז ידעו לדבר בשפת הכישוף, לפחות משה וראשי העם, הוא הסביר להם שאת המלחמה הזאת הם מתנהלים, הם מחשבים, אין מה לעשות. וגם המלחמה שקורית היום היא מלחמה מחושפת. רק אז אנחנו לא מודעים לזה. אתה עדיין מחושף מזה שאתה קורא בתשקורת, ואתה חושב שזה אמת. וזה לא אמת, זה שקר. אז עכשיו, בשביל שנעשה לעצמנו לפחות את המצב, המסלול המציאותי האמיתי שלנו, כי העתיד, אף אחד לא יבוא לספר לך מה הולך להיות לך בעתיד, אבל תיקחו בחשבון שמתוך אותה חוכמה שהשם נתן לנו, כי החכם עדיף על נביא, הולך ומתרחש כאן משהו אחר וגדול ועצום, שאני מניח שעכשיו מה שהיה בעזה זה אפילו לא סנטימטר של היומן האמיתי. מה שהולך לקרות זה הרבה הרבה יותר עוצמתי. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ולפי מלחמת גוג ומגוג, ולפי התוצאות והנבואות איך שהיא תהיה, ואנחנו נמצאים בה כבר, אז זה הולך להיות, אבל הוא אומר לך, בעם ישראל, אל תיראו, הרבה אנשים יברחו, ככה הם כותבים, יעזבו את הארץ, יברחו, ויגידו, לאן נבוא, לאן נלך, ותדעו מי שמחזיק בבורא עולם, בכל מצב, בכל רגע, בכל שנייה ולא משנה, אז מה שיקרה, אם אתה החזקת בדוד המלך, אם אתה החזקת מאר ציון, אם החזקת את המצוות של בורא עולם, והחזקת את התהילים, וקראת בהם בכל העוצמות שיש באיש ובאישה, ושמרת את מצוותה, תדע, יתקיים בך הפסוק, יפול מצדך אלף ורבבה, מימיניך אליך לא ייגש. זה אחד מהנפלאות העצומים שהבורא הולך להראות לנו. אם, הרי יש כמה אמונות, יש אמונה, ויש ביטחון באמונה. אני אראה לכם בתהילים, רק שנייה, בואו נפתח תהילים, בקפפט, רק רגע, קפפט. שנייה, איפה
ניסי ניסים. חיים, תעלה את כף ב' לפה. תראו. שתדעו בכף ב', בפרק כף ב', כל הגאולה גלומה. ואני עכשיו מכין אתכם לגאולה. בואו נתכונן אליה. למנצח על איילת השחר. מי איילת השחר? היא השכינה הקדושה. איילת השחר היא השכינה, מה זה השכינה בכלל? עם ישראל מייצג את השכינה. יש איזו דרגה של הצד הנקבי בצד האלוקי, שהכל כמובן בדמיון רוחני, שהשכינה היא כביכול הצד של הנקבה שמתחברת לבורא. זה מיוחס, הכבד זה מיוחס גם ל... עשו לנו הפרעות פה. רואים את השיר? חזר לכם? הנה. חזר השידור. יש שידור ויש שיגור שהם עדיין מפריעים. רגע. תקיעות השועלים. איי, איי, איי. לא נצא מהם בעידן הזה. שנייה. זה עוד נתקע, אצלי זה עוד נתקע, אצלכם זה ישתחרר. אתם מצליחים לראות, רק תגידו לי אם אתם, כי אצלי פה זה תקוע. רואים עכשיו? טוב, אני מקווה שרואים, אז אם לא תצליחו לראות מפתח הגאולה, אם תקעו, תוכלו לעבור לשידור. עכשיו, כתוב, אלי אלי למה עזבתני? זה מיוחס לאסתר. ברגע שהיא צעקה, אבל יכול להיות שהיא צעקה מזה שהיא קרה בתהילים, אלי, כי גם דוד פה זועק אלי אלי למה עזבתני. אבל הוא מתחיל למנצח על איילת השחר. מי שאחראי על כל הניצחון הזה, על הניצוח הזה של הגאולה, שהיא, הגאולה שתדעו נקראת איילת השחר. ככה היא נקראת. ורחוק מישועתי דברי שאגתי. אני רוצה לגוע למה שפתחתי את זה, על ה... ואתה הקדוש שב תהילות, עכשיו תקשיבו טוב. ופה אני רוצה שתבינו מה זה דרגת הביטחון באמונה. וזה חשוב להקשיב. בך בטחו אבותינו, בטחו ותפלטמו. זאת אומרת, אם אבותינו בטחו בך, אז יש במידת הביטחון, שמידת הביטחון נמצאת בזה שאתה בוטח בהשם, בכל ליבך, בכל נפשך, בכל מעודיך, יש לך רמת הביטחון הגדולה, כי אתה מסתמך עכשיו על האבות, הם בטחו בך, ואתה תפלטם או זה הצלת אותם. נפלטו מכל הצרות שהיו להם. אם זה אברהם בכבשן האש, אם זה יצחק עם, עם אלימלך, ואם זה, וגם אברהם כל התלאות שהוא עבר, ואם זה יעקב עם לבן ועם עשיו, ועם כל מי ששלחו אותו. אליך זעקו ונמלטו. בך בטחו ולא בושו. זאת אומרת, יש פה עוד סוג של... אמונה וביטחון. בך בטחו ולא בושו. עכשיו שימו לב. יש גם, ופה אני רוצה לגוע בשני הדברים האלה של בך בטחו אבותינו ותפלטמו, ויש בך בטחו ולא בושו. אני אגע פה בנקודה חזקה מאוד,
דרגת הביטחון בהשם. ואני אביא פה שני משלים לפחות, משל אחד חשוב שנוכל להבין. זאת אומרת, שאתה בוטח בבורא עולם, או את בוטחת, זאת אומרת, ואתה בוטח בכל מאודך. אז אני רוצה להבין, מה זה עניין של ביטחון ולא בושו? בדוגמה. מסופר בגמרא על, מי שמכיר את זה, על אשתו.